shake, shake it up, shake. מה קרה? אתה בסדר? מה קרה? מה זה? מה יש שם? שם דפוק פה! מה זה, לכלוך? ממש אתה לא נוגע בזה! זה הכל בגלל הקרם שהחלפת אותי אתמול לא מגיע! אני הכרחתי אותך, את לקחת לי אותו. כאילו, בכיף, חולקים לזה הכל, לא משנה. בייבי, אני לא אומרת שזה קורה לי, תראה! אימי, אף אחד לא רואה את הנקודה הזאת. אם לא היית אומרת לי בקושי הייתי שם לב, נו. לפחות אל תשקר לי, טוב? לא נשבע לך, נו, בחיי. גלי, בואי רגע. מה קרה? תסתכלי רגע על אימי. אוי! מה, לא? כן! אמרתי לך! תודה. Nickelodeon.